ההצלחה היא דבר משונה. 7 שנים, מאות הופעות ושלושה אלבומים לא עשו עבור שרון הולצמן מה שעשו עבורו כמה שניות בסדרת הטלוויזיה מסודרים עם השיר מה שאני רוצה. זה לא הרבה, מה שאני רוצה. לא, זה לא הרבה, מה שאני רוצה. זה שיר שיצא כסינגל לפני 2 שנים. ולא עניין אף אחד. ולא הושמע אפילו פעם אחת. והשיר פתאום נהיה להיט היסטרי. שיר שהיה כבר מת לגמרי. מה שאני רוצה. מצד אחד, זה שמח, זה על הכיפק, גם קצת כסף הרווחתי. מצד שני, זה עצוב שהרדיו פספס את השיר הזה. מה שאני רוצה. סיפור כזה של קומי טרגי כזה. בעזרת מחכה לאיש שלי, שיר חדש לגמרי, מקווה הולצמן לנצל את הרוח הגבית של מה שאני רוצה, ולכבוש סוף סוף את הרדיו. אלא שהפעם מדובר בשיר קצת פחות שמח, המתעד חוויות שעבר בברלין. בין המלון לצ'קפוינט שרלי. אני אומר דברים שפעם, כאילו בחיים לא הייתי יכול להגיד. אני רק מחכה לאיש שלי, שייתן לי מה שמגיע לי. זה דברים שקשורים בעיקר ל... זאת אומרת, סמים. והחצן שלי פה, עודד, והוא אסר עליי כאילו לדבר על סמים. שר, שר, שר. אני זוכר שהיינו כאילו באפטיפוס, זה היה כאילו ב-94-95, אמרו לנו, חבר'ה, זה השנה הכי קשה למוזיקה הישראלית, אי פעם. 2001, הוצאתי כאילו את האלבום הראשון שלי, אמרו לי, זה השנה הכי קשה למוזיקה הישראלית, אי פעם. עכשיו אנחנו ב-2007, אני שומע מסביב כל הזמן, זה השנה הכי קשה. חבר'ה, בולשיט אחד גדול. כן, גם 2007 היא שנה קשה למוזיקה הישראלית, אבל הפעם מקווה הולצמן לתקן את הגורל הטרגי-קומי של אלבומו הקודם. הוא החליט לקרוא לאלבום החדש זהב, ולא במקרה. שחר, תקשיב לכינורות. בהשפעת הספר הסוד. תשמע, כאילו, אלבום הקודם שלי נקרא סיכוי קלוש. כאילו, תחשוב רגע, מי קורא לאלבום שלו סיכוי קלוש? זה... מה הסיכויים שאלבום כזה יצליח, תגיד לי? קלושים, בן אדם. עכשיו אני חושב חיובי. איפה אתם? ערב טוב ניצנים! אתם קהל מקסים, באמת.